לילה קיצי בבאר שבע טאון, חודש הכי חם בשנה. האוויר היה סמיך והאור שלי קצץ, ספק מחום, ספק מחוסר שעות שינה. נקראתי לזירת פשע בסמטאות סמילנסקי, שם הייתי אמור לפגוש את השותפה החדשה שלי, דטקטיב גרייס מונרו. מהרגע הראשון ידעתי שאני בצרות. היה לה שיער חום גולש כמו רוטב וינגרט סמיך ורגליים מפה ועד דימונה. היא עמדה שם תחת תאורת הסודיום המאובקת וישנה סיגריה באלגנטיות שהייתה מביישת אפילו את עורב בקור. חשבתי לעצמי, אישה כזו עוד תחסל אותי. דטקטיב בנג'י איינשטיין, כבר חשבתי שלא תגיע. מצטער על האיחור, פקקים, הם סגרו פה את כל האזור בגלל פסטיבל פרינג', מה שזה לא יהיה. אחלה רושם ראשוני. יכולתי לראות שהיא לא תעשה לי הנחות, אבל ככה זה בבאר שבע טאון. לפעמים אתה רוכב על הסוס ולפעמים אתה שוכב מפורק על האדמה. אל תדאגי, אני אפצה אותה. שלא תחשוב שאני לא מסוגלת לפתור את הקייס הזה לבד. אמרתי לצ'יף שאני לא צריכה שותף, אבל הוא התעקש. נעלים. נחמד להרגיש רצוי? שלא תבין אותי לא נכון, אין לי שום דבר נגדך. אני אפילו לא מכירה אותך. אבל כדאי שתדע שאני רגילה לרוץ מהר, אז תדביק את הקצב. Fair enough. אז מה יש לנו פה? זכר בן 30. לפי תעודת זהות שמצאנו אצלו בארנק קוראים לו ארי קליין. גר כאן באזור. אשתו אמרה שהוא יצא לסידורים בסביבות שעה 5. היא אמרה שבזמן האחרון הוא התנהג מוזר. המצב הכלכלי שלהם לא משהו, אבל הוא רמז לה שהמזל שלהם הולך להשתנות. סיבת המוות? לא ברור. לא נמצאו שום סימנים על הגופה. אבל מה שמוזר, שהשפתיים שלו היו ורודות. שפתיים הן בדרך כלל ורודות. לא ורוד גוון טבעי כזה, אלא ורוד יותר כאילו סמודם. אולי הוא פשוט אוהב להתגנדר. מצחיק. חוץ מזה לא מצאו שום סימן על הגופה? לא, שום דבר. אז איך אנחנו יודעים שהוא לא פשוט מת מדום לב או משהו? כמה בני 30 אתה מכיר שמתו מדום לב? ראיתי דברים יותר מוזרים מזה. אנשים שגרים באזור אמרו שהם שמעו צעקות ב6:05. זה נשמע כמו ויכוח, וזה מתלבש לנו בול מבחינת הזמנים. אוקיי. מה עוד אנחנו יודעים עליו? הוא הואשם פעם בסחיטה. סחיטה? כן, אבל התיק נפל בגלל מחסור בראיות. זה, פלוס מה שאשתו סיפרה עליו, גורם לי לחשוב שהוא שוב ניסה לסחוט מישהו, רק שהפעם הוא נפל על הבן אדם הלא נכון. מה יש לך? מה? כל הזמן עושה משיכות באף. אתה חולה על משהו? כן, עונת מעבר, אני תמיד חוטף. טוב, שלא תדביק אותי. ג'רמופובית, מונרו? לא, פשוט לא אוהבת להיות חולה. זה לא עולה כסף לשמור על עצמך. את לא נראית לי כמו הטיפוס ששומר על עצמו. באמת? כמו איזה טיפוס אני נראית? את נראית לי כמו מישהי שקודם כל תקפוץ למים ורק אחרי זה תשאל כמה מעלות בחוץ. אז למדת משהו חדש. והוא? לא להניח הנחות, אחרת אתה יוצא טמבל. 1-0 לה. טוב, אני מציעה שנתפצל. אם לא אכפת לך, אני אשאר פה בסמטה, אני רוצה לקבל קצת פיל לגבי מה שקרה. המז"פ עברו על כל האזור ולא מצאו כלום, אבל תמיד יש סיכוי. מה זה? מה? לבן. כמה שאני מעריך את המודעות הסביבתית שלך, לא כדאי שנשאיר את הניקיון למנקי הרחובות ונתמקד בעבודה שלנו? זה ברד בטעם דובדבן. כן, כן, יש פה פסטיבל רחוב, אחד הילדים בטח קנה בדוכן, שתה וזרק. דובדבן, ברד, ורוד. אופניים, בת יענה, סמבוסק, סיימנו לזרוק מילים רנדומליות לאוויר? בגלל זה השפתיים שלו היו ורודות. הוא כנראה שתה מהברד והכוס התגלגלה על השיח, ובגלל זה המז"פ פספסו. וכשהוא סיים לשתות את הברד... חושבת... רעל! אני חושבת שצריך לקחת את זה למעבדה. תראי, במחשבה שנייה, אני אלך לחפש את הדוכן, תישארי פה בסמטה, אני רואה שאת מעולה בלמצוא ראיות שהמז"פים פספסו, אני כבר חוזר. ראיתם איך הוא ברח? כאילו יש לו טיל בתחת. לא, story of my life. תמיד הם בורחים הגברים האלה. אומרים שיש לי חזות מאיימת, שאני קרה. גברים, איך שכל האישוס שלהם עם עצמם הופכים להיות באשמתך. רגע, על מה אני מדברת? הוא השותף שלי, לא בעלי לעתיד. אני חייבת להפריד בין העבודה לחיים האישיים. למרות שאם חושבים על זה, יש בו משהו. נכון, הוא קצת קלולס, קצת מתאמץ יותר מדי, אבל חמוד. אני יכולה לדמיין אותנו יושבים באיזה דייט ואני אומרת לו, אתה הולך להתחיל את הזכויות דטקטיב איינשטיין? אבל בכל מקרה, כדאי שיזהר, כי אני אוכלת גברים כמוהו, כמו שאני אוכלת קבוקים. 2 חבילות במכה ועם צ'סר של ערק אחרי. טוב,
אני רואה שיש לנו הרבה אנשים בזירה. בזירה הזאת מסתתרים מספר רמזים שיכולים לעזור לי לפצח את הקייס. אז קדימה, יש לנו 3 דקות למצוא אותם. בואו, תיכנסו, תעזרו לי. בואו, אני מרגישה שפה בקיר, אולי יש משהו, מישהו רואה משהו בקיר? נייר? מה זה נייר? תראה לי. יש לנו רמז ראשון. בואו נראה מה כתוב. אריק ליים נשא איתו תמיד פנקס שחור קטן עם שמות כל הלקוחות שלו. הפנקס נגנב. אבל במה הוא עבד? למה היה לו פנקס שחור? עוד רמז! כל הכבוד! בואו נראה מה כתוב. אריק ליים מאוד אהב דובדבנים ומעולם לא סירב למשהו בטעם דובדבן. בגלל זה הוא שתה את הברד הזה, וזה כנראה מה שחיסל אותו. מה, מצאתם עוד משהו? איפה? רמז נוסף. בואו נראה מה כתוב. אריק ליים היה סוחר סמים, בגלל זה היה לו פנקס עם כל שמות הלקוחות. כנראה מי שרצח אותו הכיר אותו. לא, רב חבר, תפסנו משהו ברשת. יש כמה רמזים שיכולים לעזור לנו לפתור את הקייס. מצוין. מה יש לך שמה? זה כפיצוי על זה שאיחרתי, ובשביל שלא תדבקי ממני מההצטננות, ויטמין C. אני מעדיפה לימונדה. ברור. מה ברור? את כזו חמורת סבר, שמן הסתם הפרי הכי חמוץ יהיה הפייבוריט שלך. אני חמורת סבר? מהרגע שפגשתי אותך, לא חייכת אפילו פעם אחת. תודה על המיץ, דטקטיב איינשטיין. לא דבר, דטקטיב מונרו. אבל מצאת משהו? כן, מצאתי את הדוכן של הברד, אבל המוכר שם לא ראה שום דבר חשוב. עברתי דוכן עם תמונה של הקורבן, ובתחנת המוניות אחד הנהגים סיפר לי שבשעה 5:50 הוריד שם בפינה מישהו שמאוד דומה לקורבן שלנו. הוא לא בטוח ב100% אם זה היה הוא, גם לא זוכר אם הייתה לו מזוודה או לא הייתה לו מזוודה. רגע, איך אתה יודע שהייתה לו מזוודה? מה? אמרת שהנהג לא זוכר אם הייתה לו מזוודה, אבל איך אתה יודע שהייתה לו מזוודה? את אמרת לי שמצאו לידו מזוודה בגלל. אני לא הזכרתי שום מזוודה. כשאני הגעתי לפה, היי! מה נראה שאת עושה? ידיים למעלה. מה עובר עלייך? אני לא הזכרתי מזוודה. אתה ידעת שהייתה לו מזוודה, אבל אני לא הזכרתי מזוודה. את איבדת את זה לגמרי. ידיים למעלה. עונת מעבר, אה? אני כזאת סיומה. אריק ליים היה סוחר סמים. הוא מכר לך, ושהוא גילה שאתה שוטר, אז הוא איים לספר והוא סחט אותך. ואתה, במקום לשלם לו שישתוק, אתה רצחת אותו. אני לא יכלתי לתת לו לספר. הייתי מאבד את העבודה שלי, ואני אוהב להיות בלש. עבדתי קשה מאוד בשביל להגיע לאיפה שאני נמצא, ואני לא אתן לאף אחד לקחת את זה ממני. הוא התקשר אליי אתמול, כולו מדושן עונג, כאילו שאני הכלב שלו. אמר לי לפגוש אותו פה בסמטה, ושאני אביא לו 20,000 שקל, או שהוא מספר לכולם שאני נרקומן. אני נרקומן! רק צריך קצת בוסט קטן לפעמים, אני לא ישן פרצה בשבוע. למעלה, כן, ידיים למעלה. אני עצור, כל מה שאני אגיד ישמש נגדי בבית המשפט. זה כבר משנה. אריק ליים, אהב דובדבנים. הייתי לו ברד בטעם דובדבן. אמרתי לו שזו מנחת שלו, שאני לא באתי לריב איתו, אבל שאני לא הולך לשלם לו. הוא התחיל לצעוק, לאיים. אבל את הברד הוא שתה, ביחד עם הרעל שתפתחתי לו בפנים. בהתחלה אתה מרגיש קצת סחרחור, אבל כאילו כל הידיים שלך מסירות, התופק שלך מאיץ, יהיה לך קשה לנשום, העיניים לא מצליחות להתפקס, ואז פתאום הרגליים שלך כבר לא מצליחות להחזיק אותך. מיץ התפוזים! אתה הרעלת אותי! אני לא רציתי לעשות את זה, אבל את לא השארת לי ברירה. כמו של הברד. אם היית מביאה אותה למשטרה, הם היו מוצאים את טביעות האצבע שלה. אל תנסי לדבר. חבל על המאמץ. זה מה שזה, ושום דבר לא ישנה את זה. זה מסריח. זה לא הוגן. אבל ככה זה בבאר שבע טעם. לפעמים אתה רוכב על הסוס, ולפעמים שוכב מפורק על האדם. ילדים, אני חיה.